טוב, אז אני פה עם אימוש, ואנחנו עושות את אתגר הרעל. טוב, אז אני בוחרת ראשונה, תסתובבי. רגע. אוקיי, יש לי את זה. אוקיי. עכשיו. תסתובבי. אני לא מסתכלת. בחרת? כן. אוקיי, אנחנו מתחילות. אני ראשונה. ניצלת. את. אוקיי. ניצלת. ניצלת. כואב. רגע. אוקיי. ניצלתי? אוקיי. אוקיי. ניצלת. מה תראי? בטוחה. לא ניצלת. כן? אומייגאד, זה היה מהר. מה? כל כך גרועה. אכלתי את הרעל. מה היה הרעל שלך? לא, תנסי. תמשיכי. לא, אני רק מצביעה על זה. כן! מה? אני לא מאמינה. מבטיחה לך שלא הצגתי.